שלום לכולם, אני סגי, והיום יש לנו עוד סרטון בסדרת סגי חוקר, והפעם יש לנו את קומבינת האוזניות. גם הפעם ראיתי את הקומבינה הזאת, את הפרסום הזה בפייסבוק ובאינסטגרם, בעיקר בפייסבוק ואפילו הרבה. יש פה פרסום מאוד מסיבי ומקיף, ומדובר על אוזניות שהן העתק של האיירפודס, בעצם האיירפודס הדור השני. זה אוזניות שאני אישית מכיר ממש מזמן, אבל הקטע שפה הם טיפה שינו אותם, טיפה עיצבו אותם ומתגו אותם ככה שלא תדעו שזה האוזניות האלה. מדובר על אוזניות שנקראות מיי באדס, והן נמכרות ב-179 שקלים לשני זוגות, שעל פניו זה נשמע מחיר בסדר ולא יקר לשתי זוגות של אוזניות, ואפילו יש לכם צבעים לבחירה. וכמובן המבצע מוגבל בזמן, ושהגיע הזמן הזה אז הם יעריכו אותו. זה אלף בית בדרופשיפינג, טקטיקת ההלחצה מה שנקרא, אבל עד כאן הכל בסדר. הבעיה הגדולה היא שהאוזניות האלה הן בעצם ה-i12 מיני. אלה אוזניות מאוד ישנות ודי פשוטות שנמכרות באליקספרס במחיר של 17 שקלים ב-21 אגורות לזוג אחד. אם תרצו שתי זוגות כמו המבצע של מייבד, אז הם יעלו לכם 34 שקלים ו-42 אגורות, זה כולל המשלוח. אז ככה שיש פה הבדל של 144 שקלים ו-58 אגורות. עכשיו אני לא מדבר סתם, הוא רק בתיאוריה, קניתי את שניהם, גם את המייבד וגם את ה-i12 מיני, והנה תראו את ההבדלים. ההבדל באוזניות היחיד זה המדבקה של הקוף על הקייס, כל השאר הוא בדיוק אותו דבר, אלה אותם אוזניות, פשוט מתגודה ממדבקה על הקייס, וגם קופסה וחוברת בעברית, שזה נחמד ויפה, אבל זה בטח לא עולה 144 שקלים. עכשיו לגבי האוזניות, אני מכיר אותם לפני הרבה זמן, הרבה שנים, אני כבר יצא לי לבדוק אותם כמה פעמים. אלה אוזניות מאוד פשוטות, עם הרבה בעיות, שהנפוצה ביותר היא שפתאום אוזניה אחת לא עובדת, וכל מה צריך לאפס אותם. גם האיכות סאונד שלהם הוא לא להיט, אבל זה הגיוני באוזניות שעולות פחות מ-18 שקלים. עכשיו, האם האוזניות האלה שוות 18 שקלים? כן, לגמרי, 18 שקלים זה כלום, ותמיד טוב שיהיה אוזניות אפילו שיהיה לכם ספר, כי יחסית הם בסדר, שוב, זה לא אוזניות גרועות, אבל האם שוות 179 שקלים? בוודאי שלא. כי למה לשלם יותר שאפשר לשלם פחות ולקבל את אותו דבר? חוץ מכמובן הציור על הקוף של הקייס והקופסה שאתם גם ככה תזרקו אותה אחרי שתפתחו את האריזה. עכשיו, היה חשוב לי לעשות את הסרטון הזה, כי ראיתי שיש על זה הרבה הרבה קניות והרבה הזמנות, ואפילו גם הרבה ביקורות, גם טובות וגם לא טובות, אז חשוב לי לעשות את זה. שוב, אני לא מכפיש את השם של העסק, הכל טוב, כל אחד רוצה להתפרנס, אני פשוט נותן לכם את האופציה לבחור האם לקנות את היותר זול מאליקספרס, או לקנות את היותר יקר עם המדבקה של הקוף. אתם תבחרו מה אתם תעשו, שוב, זה לא בקטע רע, פשוט חשוב לי להדגיש את זה, כי למה לשלם יותר שאתם יכולים לשלם את אותו הדבר ולקבל באמת את אותו הדבר, אז חבל. וגם בגלל שאני רוצה שהסרטון הזה יגיע לכמה שיותר אנשים, כי כמו שאמרתי לכם, יש לזה פרסום מסיבי וזה מגיע להרבה אנשים, וחבל שאנשים יפלו בפח סתם, אז חשוב לי שזה יגיע לכמה שיותר אנשים. אז מה שאני רוצה לעשות זה לעשות הגרלה. יהיו לנו שתי זוכים, כל אחד יזכה באחד של המייבאדס ואחד של ה-i12 מיני, באותו צבע כמובן, שתי זוכים, כל אחד יקבל שתי אוזניות, שתי זוגות אוזניות. אז איך אתם זוכים באוזניות, איך אתם נכנסים להגרלה? דבר ראשון זה כמובן להיות רשומים לערוץ, דבר שני זה לעשות לייק לסרטון הזה, והדבר השלישי והחשוב ביותר זה לשתף את הסרטון הזה בפייסבוק ולתאג אותי. אני עכשיו מראה לכם במסך בדיוק איך לעשות את זה. אם אין לכם פייסבוק אז אתם בטוח מכירים מישהו עם פייסבוק, אז אתם יכולים לעשות את זה דרכו. ואחרי שסיימתם לעשות את השלבים האלה, תיכנסו פה לסרטון ותגיבו תגובה, תגובה לא משנה איזה, כל תגובה כלשהי, כמובן שתגובה חיובית זה הכי טוב. ככה אני אוכל גם לראות שעשיתם את כל השלמים ולבדוק את זה. שוב, מאוד חשוב לעשות את הקטע עם הפייסבוק, ככה שאני אוכל לראות את זה. תתייגו אותי עם השטרודל כמו שראיתי בסרטון, כי רק ככה אני אוכל לראות שעשיתם את זה באמת. וזהו, זה הכל. אתם נכנסים להגרלה. יש שתי זוכים כמו שאמרתי. אני אכריז על הזוכים בעשירי לתשיעי. אני גם אעלה את הסרטון של ההגרלה לקבוצה שלנו בפייסבוק. כל הכישורים יהיו בתיאור של הסרטון. אז שיהיה בהצלחה לכולם, ואני רואה אתכם בסרטון הבא. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי.